החלטתי לצאת מן הארון, אני אוהב מיונז. שלום עליכם, אסלאמו עליכום, זדרסטוויצ'י דרוזיה. אתם צופים במתכונים מאלף עטאו. מאחורי המסלימה נמצאת רעייתי המקסימה מהרנגזי נבי זאדה. שלום. ואנוכי אקטן והצעיר מקס מלכי אל. היום אנחנו נכין ביחד מיונז, את המתכון הקלאסי הפרנסאווי, מתוך ספרו של אבי המסעדה המודרנית, אוגוסט אסקופיה. אז ככה, הכנתי שתי חלמונים של בשר, שתי חלמונים. שם פה ככה חצי כפית מלח וחרדל, כפית של חרדל ככה. וטיפה של מיץ לימון. אני לוקח מטריפה, לא צריך שום ציוד מכני כבד, מטריפה פשוטה. הוא מתחיל להחציף את החלמונים ככה, בלי לתעצבן, בלי להתרגש, בלי להיכנס לפאניקה, הכל בסדר, הכל סבבה, משהו כזה. ועכשיו אני מתחיל להוסיף שמן, ממש טיפין טיפין. בשביל זה, כדי שיהיה לי נוח יותר, אני שם את השמן בחוסית, ואני מוסיף כל פעם ממש קצת, ככה, כמה טיפות. צבעו של הדבר הזה משתנה, אני רואה שזה נהיה בהיר יותר, לבן יותר, אני מוסיף עוד טיפה שמן. וחברים, הפעם אפשר להוסיף טיפה יותר, לא טיפה, טיפותיים. זה כבר מתחיל להיות טיפה יותר סמיך. אני כל פעם גם מוסיף קצת מיץ לימון וממשיך עם השמן. עכשיו חברים, איזה שמן אני משתמש? כמובן שמן צמחי, ובהתחלה כאשר הייתי לומד לעשות מיונז, פעם אחת הוספתי שמן זית, חשבתי שמן זית זה השמן הכי טוב וזה, אבל יצא ממש לא אכיל. שמן זית יש לו את האופי משלו, והוא לא טוב לעשות מנו מיונז. לא יוצא טוב, אני לא אהבתי. ואם נוסיף נגיד חמאה מומסת או גי, אז יצא לנו הולנדז, זה משהו אחר, זה כבר רוטב אחר, זה לא מיונז. נכון? עכשיו, שימו לב חברים, המאכל הזה, מיונז, הוא מכיל בשר לא מבושלת, וזה יכול להיות, אין שום דבר רע בביצה לא מבושלת, הכל סבבה, אבל אם יש אדם שהוא בהיריון, שהיא בהיריון, אז אסור, עדיף לא לתת להם, כי זה יכול להיות מסוכן לבריאות שלהם. סבבה, תראו איך כבר המיונז נהיה מסמיך ונהיה סמיך יותר ויותר. ממש בכמה שניות, ממש פחות מדקותיים. ועכשיו אפשר כבר להוסיף שמן רב יותר ללא פחד ומורא. אני אוסיף ככה איזה חצי כוסית בלי לפחד. תראו איך ממש לנגד עינינו הדברים מתפתחים וזה נהיה סמיך יותר. ועכשיו בשלב הזה, ככל שתוסיפו שמן, כך המיונז יסמיך יותר. וכאן זה עליכם להחליט מתי להפסיק. כאשר הגעתם לסמיכות הרצויה, שם תפסיקו. אני אוהב את המיונז ממש ממש סמיך, אז אני אמשיך ואוסיף עוד שמן ואת יתר מיץ הלימון. ומי שרוצה לשאול האם אפשר להשתמש בכל מיני מערבלים מכניים, קוראים אותו חשמליים, מערבלי מזון, מערבבי מזון,
food processors. אפשר, מותר, למה לא? Handheld mixers, אפשר, אין איסור כזה. אבל זה כיף לעבוד בידיים ככה, כמו פעם, ולהרגיש ולראות את האוכל נוצר ממש נגד עינינו, לראות את הפלא הזה, זה פשוט כיף. לכן אני משתמש במטריפה, ואני גם, אני לא הולך למכון כושר, זה מכון כושר שלי בבית, אם אני צריך תקופת התעמלות, אז למה ללכת ולשלם למישהו? אפשר לעבוד בבית ולהישאר בריאים. בעצם כאן אפשר כבר לעצור, אבל אני אוהב את המיונס, ממש סמיך, עוד יותר, אז אני אוסיף עוד קצת. אוקיי, אז עכשיו אני טעמתי קצת, ולעניות דעתי, אני עכשיו מתקן את הטעם, אני מוסיף קצת מלח, ואני אוסיף עוד טיפה, כי חסר לי קצת חריפות. ואולי גם עוד קצת מיץ לימון, ואני אוסיף עוד מיץ לימון טיפה. זהו חברים, בשלב הזה אני החלטתי לעצור, זה סמיך דיו בעיניי. תראו את המיונז הזה. סירוס, יצא ממש טעים חברים, הרבה יותר טעים מהמיונז אשר קונים בחנות, וקל להכין, לקח לי כמה דקות ספורות, שום דבר מסובך, וזה יכול לעמוד במקרר עד 3 ימים או 3 לילות. יותר מזה לא ממליץ ולא לתת לאנשים בהיריון. תודה רבה שהייתם עמנו. תודה שצפיתם בסרטון הזה ונתראה בסרט הבא. יאללה, ביי ביי.